נמי, ספרי לנו מה הפרויקט סיום קורס שלך. אני מימשתי פה שני חלומות שלי. אז עשית לכל אחד שני מוצרים? כן. וואו, משקיענית? מוצר אחד זה קרם ידיים, שניסיתי אותו כבר הרבה בעבודה, וזה הרבה אנשים, וממש קיבלתי פידבקים טובים. מה שמיוחד בו זה ששמתי הרבה לחוטנים, כדי לחומצה הילרונית. איזה השקעה? כן, זה ממש מחזיק על היד ומשאיר את היד רכה. דבר השני, המוצר השני זה התחלתי, נורא רציתי לעבוד עם פרופוליס. אני באה ממושב, זה מאוד מחוברת לדברים הגולמיים האלה. ולאחותי יש חברה שיש להם כברות, אז הביאה לי פרופוליס. ושמתי אותו בשמן. ושמתי אותו בסיר כזה חשמלי, עם בן מרי אחד על השני, אחד על השני. כי לא הגיע הסיר שהיה מתאים, ושמתי בפנים מדחום כזה, שצועק שהטמפרטורה עולה. עם כזה, כאילו, שזה שם, ב-22 מעלות, לא צלציוס, פרנהייט, פעמיים נראו אותי בלילה. ושמתי את זה לילה שלם, עם הפרופוליס. ומה עשית לנו? ועשיתי משחה טיפולית של, עשיתי את זה על בסיס של זית עם פרופוליס, שמן נבט חיטה, גם המכבים המסריח שלי, אוקיי. לבנדר וטיפה גרניום, כאילו בסדר, בסוף התעדן הריח. מהמם. זהו, כל מיני שמנים שטובים להקיצות, גירויים, גירויים וכל הדברים האלה של האור. אתמול מי של העבודה הגיע עם כזה אדום כזה גדול לפרצוף. שמה את זה אחרי שעתיים. וואו, וואו, איזה כיף. כל הכבוד. אני יודעת שצורי עובד מעולה. אם יש משפחה שמייצרת משחה של צורי, שזה רק דונג, פרופוליס ושמן זית, וכאילו, זה עובד ממש. אמרתי, אני אוסיף עוד. יופי, תחלקו לבנות. איזה כיף. תודה.